מה? אני לא רואה כלום. חכה, הוא יתקרב. תרד מהמסלול רק? מה? תרד מהמסלול כזה. אני במסלול, מה אתה אומר? טוב! יש בווידאו? יש בווידאו? כן. צילמתי. תקרב אותו ותעשה סיבוב, אתה יכול? מה זאת אומרת? תראה, צלם. אני מצלם עדיין. שנייה, אני לא מוצא אותו. הנה, איפה אתה? תקרב אותו כאילו שיהיה כאן בערך, במסלול, באזור המסלול. יש צילום? כן, זה עדיין מצלם. טוב! עכשיו תעשה לו סיבוב כזה. טוב! נראה לי יש לי את זה בווידאו. כן? טוב, אני עוצר.